לומר דברי סיכום, בבקשה רגבים. שלום וברכה. אה, אני אתייחס קודם כל רק לך. תציג אברהם okay. בנימין אה, מתנועת רגבים. אה, דיברנו אתה על... אתה חדש? אה, 11 שנים. מנכ"ל? <laughs> סמנכ"ל. <laughs> לא, לא, הוא לא המנכ"ל. אה, אברהם הוא אה, סמנכ"ל כבר בסיתי, הרבה מאוד שנים. בבקשה בדרון, אברהם. אה, כן. נכון. נכון. בבקשה רם. אבל... חוק הגמלים, התייחסנו לסיפור הזה של הגמלים, סתם כדוגמה, איך, איך הוא הפך לאות מטה בסופו של דבר, לגבי הסיפור הזה של, ה, של התחנות הסגר, אנחנו לא חושבים שמספיקה שמספיק, אה, תחנת הסגר אחת, אלא שתיים או שלוש, אה, ולו בשל העובדה שכבר היום משרד החקלאות לא יודע להתמודד עם זה. זה חוק שעבר בהסכמה רחבה מאיתן כבל ועד אה, ברושי וסמוטריץ', שהובילו את החוק הזה ב-2018 יחד איתנו. אבל בסופו של דבר השיבוב התת-הורי לא הושלם, ואין גם אה, אה, תחנת אה, סיום, תאריך יעד, אין אה, השמדת בהמות אה, שלא מסומנות, כמו שאמר יוסי מהמל"ל, וזה דבר שצריך לתת עליו את הדעת גם בסיפור הזה. אנחנו בהחלט מצטרפים לעניין של הקנסות המינהליים. בסופו של דבר, הדבר הזה מוכיח את עצמו פעם אחר פעם, אם זה בעבירות של אה, חוק התכנון והבנייה, זה מה שהוריד ב-50% את עבירות התכנון והבנייה, מאז שעברו לקנסות מינהליים. אנחנו מצפים בקוצר רוח לראות את ה... את התקנות הללו כי בעינינו זה המפתח עוד נקודה אחת יש ארבע תחנות בשרשרת הזאת יש את החקלאים שלצערי לא כל כך שמענו אותם פה יש כמובן את המשטרה את הפרקליטות ובסופו של דבר את בתי המשפט גם בדוח של המל"ל של, של מכון המחקר של הכנסת לא הייתה התייחסות לגבי סוגיית מתחם הענישה והסיפור של, של התוצאות, תוצאות ההרשעה, כי אם אנחנו לוקחים את ממוצע כתבי האישום הכלליים במדינת ישראל, אז בדרך, אנחנו מדברים פחות או יותר על נתונים של 20% מהתיקים של המשטרה שמגיעים לכתבי אישום, ובסיפור של הפשיעה החקלאית זה ב-17%. זה עדיין נקרא, נגיד שזה במתחם סביר של הסטייה. אבל אם אנחנו נסתכל על ממוצע ההרשאה של התיקים שהבשיעו לכדי כתב אישום, שם אנחנו אז שם אנחנו פחות. מדברים על פערים מאוד מאוד משמעותיים. <אח> אחוזי ההרשאה במדינת ישראל, בניגוד למה שמקובל עכשיו, זה לא 99 אחוזי הרשאה, אלא 59 אחוזי הרשאה, פחות או יותר. בחקלאי. אבל בחקלאי זה 10 אחוז. וזה אומר שבסופו של דבר, החוליות בשרשרת לא מצליחות לעבוד, אם זה בגלל הסיפור של האמון שדיברנו עליו. המשטרה, אנחנו יודעים, עובדים מאוד מאוד קשה, גם בסיפור. של כל המרחב הכפרי, אנחנו נמצאים בדיונים האלה כמעט כמו שפעת עונתית, כל כמה שנים חוזרים לדיונים נכון. האלה, אבל אנחנו יודעים שהמשטרה, והם אגב עושים עבודה מאוד מאוד קשה, ובסופו של דבר, גם כשזה מבשיל לכדי כתב אישום, המתחם של הענישה, גם כשזה מגיע בסופו של בית משפט, לא מדובר במתחם מרתיע. וחסר לי פה, חסרים לנו פה נציגי, נגיד, הרשות השופטת, כלומר, בסופו של דבר... המודעות לנושא הזה של הפשיעה החקלאית עדיין לא חלחל גם להנהלת אה, הרשות השופטת. אה, אנחנו הצענו בזמנו, גם קידמנו איזושהי אה, טיוטה של הצעת אה, מחליטים. אה, הנושא של המודעות לשופטים והחמרת הענישה, בסופו של דבר זה השלב הרביעי בשרשרת, שנשמח לקבל עליו בדיונים הבאים. יש לחברת הכנסת עימות סון הר מלך הצעת חוק על זה, באמת, שעברה טרומית, ש...